שלום לכם, ויבים ויביות יקרים. היום אנחנו חוזרים לעוד סרטון דירוגים, הפעם לפרוטגוניסטים באנימה ומנגה, וכדי לוודא שלא פיססתי אף דמות, כי אולי לא צפיתי בכל האנימות ולא קראתי את כל המנגה, שיש, מן הסתם, אז הבאתי עוד יוטיובר שאני מאוד אוהב, מערוץ איש אנימה. אז אישי, תודה רבה על זה שהצטרפת לדרג איתי את הדמויות, תגיד שלום. תודה רבה לך, מה קורה? הכל בסדר, הכל בסדר. אתה מוכן לכל ה-8 שיגיע אחרי שנסיים את זה? נולדתי מוכן, ברור. יופי, יופי, יופי. כי אנחנו נדרג את הדמויות האהובות עליכם וכנראה אהובות עלינו, אבל גם הכנסנו איזה כמה דמויות ככה בשביל לצחוק וגם עליהם. וגם הדמויות השנואות עליכם ועלינו, כן? כן, כן, הכנסנו את הדמויות המעניינות. כמובן לא את כל הדמויות שצפינו בהן, כי אנחנו נעשה את זה 3-4 שעות אם נדבר על כולם. אז באמת הכנסנו את הדמויות ששווה לדבר עליהם, לטוב ולרע, ואנחנו נדרג אותם ונעשה לפי הציונים האלו, נתחיל מהכי גרוע, פשע נגד האנושות, אוי לא, שזה כבר בכיוון מאוד שלילי, מיד, שאני לא מת על המילה הזאת, אבל אמרתי בשביל הכיף נכניס אותה, ופה אנחנו, כזה ממוצע, זה בינוני, ממוצע, מה שבא לכם, נייס, שזה כבר נחמד, זה טוב, very nice, שזה טוב מאוד אפילו, אז טופ טיר, שזה פשוט דמות מדהימה, אבל היא עוד לא נכנסת ל-all of fame, לטופ של הטופ של הטופ, לדמויות שמדברים עליהם כשמדברים על הדמויות הכי טובות באנימה ומנגה, ובשביל זה יש את הציון גוט טיר, ששמרנו במיוחד בשביל הדברים האלו, אז זה ההבדל בין הציונים האלו. אז כן, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד לפני שאנחנו מתחילים? אל תשנאו אותנו. כן, כן. הביקורת. בסופו של דבר זה הכל דעות, דעות שלנו, דעות שלכם. אתם מוזמנים לדרג בעצמכם, אני אשתדל להכניס לינק, אני כל פעם אומר את זה ואיכשהו שוכח. אני אנסה לשים לינק, אבל מצד שני יש פה דמויות שאנחנו בחרנו. אבל אם אתם רוצים, אתם מוזמנים להגיד לנו איך אתם מדרגים, מסכימים, לא מסכימים. נסו להשאיר את זה בצורה מכבדת, אבל כמובן תכתבו מה שבא לכם. וגם אם בא לכם, אתם יכולים להגיד איזה דמויות תרצו שידרג בפעם הבאה, לפי כוח או נבלים, אתם יודעים, כל מיני דירוגים כאלה ואחרים אם תרצו שנעשה עוד כאלה. כן, מוזמנים לתת עוד רעיונות, כן. אז אנחנו נתחיל? כן, אנחנו נתחיל בדמות נראה לי מאוד שנויה במחלוקת. אסטה, כן, מבלק קלובר. אתה צפית, קראת? אני ראיתי 20 משהו פרקים של הסדרה ולא המשכתי מאז, לא יודע מאיזו סיבה, אבל אני יכול לסכם את הדמות שלו במה שראיתי כבר. אוקיי. קודם אני רוצה לשמוע אותך, אבל מה יש לך להגיד עליו? אוקיי, אז אני המשכתי, אני לא רוצה להגיד יותר מיני ספוילרים, אבל עד הסיפור הראשי הראשון כזה שהיה באנימה והמנגה, התחלתי מאנימה, דווקא 20 פרקים הראשונים שבאמת אתה צפית היו זוועה, אבל לא יודע למה המשכתי כזה, אמרתי ניתן לזה הזדמנות. ואחרי איזה 20 ומשהו פרקים באמת, זה בפרק ה-22, זה מתחיל להיות מעניין הסיפור לפחות. ומ-22 עד 120 בערך, זה פשוט טס, יש מומנטום ממש חזק לאנימה ולמנגה, אז זה מאוד שמה, משתפר על הסיפור פה. על הסיפור אני לא אהבתי בכלל, כאילו זה שחזור של הרבה סדרות כמו נרוטו ובליץ'. כן, כן. גם יש שם הרבה דמויות שמאוד דומות ל... נגיד, יש שם כמו קפטנים כאלה? כן, כן, כן. איך קוראים להם? לא זוכר איך קוראים להם. כן, הם נראים כמו הקפטנים בבליץ', ואסטה עצמו מזכיר את איצ'יגו ונרוטו ביחד, שילוב כזה. כי עקרון הסיפור, אנחנו לא כל כך מדברים, אנחנו מדברים פה על הדמות של אסטה, איך לדעתך אתה רואה את הדמות שלו? אוקיי, אז אני רק רציתי להגיד שאת הסיפור אני כן אהבתי, מ-20 ומשהו עד 120. המנגה יותר טובה, באנימה הדמות שלו בעיקר מציקה בגלל השחקן קול והצעקות שלו, שהוא נהיה מאוד מפורסם בכמה הוא מציק. אז למרות שדי נהניתי מהסיפור הזה, כאילו זה לא אתה יודע משהו מדהים, זה סיפור נחמד כזה, אני דווקא חשבתי שהוא היה סבבה, אבל הדמות שלו היא כן, היא לא משהו, היא לא הכי מקורית. אז כן, אני חושב שהוא מיד האמת, כאילו אין בה משהו מיוחד, גם כדמות שונן, הוא כמו כל דמות שונן נגיד את זה ככה, אבל יותר צרכן ויותר מעצבן בהתחלה, אני לא יודעת כמה הוא מתקדם בהמשך, כן. אבל אין בה משהו מיוחד שמאפיין אותו כאילו, כשונה מהדמויות שונן האחרות שראינו. כן, אז למרות שאני כן חושב שהוא טיפה משתפר, אבל בסופו של דבר, אני לא יכול באמת לדבר עליו ולהגיד, וואי, היה לו את הקטע הזה שהפך אותו לדמות, כאילו, אני לא יכול להגיד, אני יכול להגיד שהוא היה, הוא היה סבבה לסיפור, אז אני מסכים איתך בציון הזה, ונראה לי נשאיר את זה פה. כן, כבודו במקום המונח. כן, לא יודע אם זה כל כך כבודו, אבל סבבה.
נזרום מזה. אז הדמות השנייה היא באם או יורו. נכון, באנימה אומרים יורו, אבל כתוב באם, כי במנוע קוראים לו באם. וזה בטאור אוף גוד, המנוע שהפכה להיות אנימה. אתה צפית, נכון, במנוע הראשונה? כן, ומאוד אהבתי, האמת. קראת גם את המנוע או שרק אנימה? לא, אני לא מעוניין לקרוא את המנוע, למרות שמעתי שהיא טובה, אני ניסיתי להתחיל אותה, האמת. אומרים שהיא מאוד משתפרת בהמשך, ושהוא, אני לא רוצה להגיד ספוילרים, אבל קורה דברים מאוד מעניינים בהמשך, והרבה יותר מעונה ראשונה, המשך. אבל הסתפקתי באנימה, היא הייתה טובה, כאילו זה היה סיפור מעניין, מסתורי. עכשיו הדמות של באם, אני לא יודע מה להגיד עליו יותר מדי, כאילו דמות ראשית כזאת שרוצה להגן על רייצ'ל. אני לא רואה בה משהו מיוחד האמת, חוץ מזה שהוא פשוט רוצה להתקדם ולהגן על הזאת שקרובה אליו כמו כל סדרה אחרת. אבל מה אתה חושב עליו? אני אגיד על טוב גוד, אני חשבתי שהעונה הייתה סבבה. לא ראיתי משהו ממש שמייחד אותה. כן אהבתי מבחינה אסתטית, המוזיקה הייתה... לדעתי המיוחד הקטע המסתורי בעיקר. כן, כן, כן. על מגדל, זה סוג של משחקי הרעב כזה. וברור גם שזה הולך להשתפר, אבל אני יכול לשפוט רק לפי האנימה. וכאילו במיוחד בדמות שלו, אני חושב שהם עשו סוג של בסיס כזה מאוד נמוך לדמות שלו. כי בתכלס הדמות שלו די פתטית. כאילו חייבים להגיד את זה שאין לו רצונות, הוא סופר פסיבי, הוא לא יוזם כלום, הוא לא רוצה כלום. הדבר היחידי שזה רייצ'ל, והוא סופר חופר, ואני מבין... אז זהו, שאמרו לי, אנשים שקראו את המנוע אמרו לי שהוא משתפר מאוד בהמשך. זהו, אז כן, אז אני מבין את זה שזה בטח התחילו אותו בנקודה מאוד נמוכה, כדי אחרי זה לעשות לו, אתה יודע, ארק מעניין לדמות, אבל אני יכול לשפוט רק לפי מה שאני ראיתי, ואני חייב להגיד שמה שאני ראיתי, לא משנה אם אחרי זה יהיה כאילו שיפור, אני עוד פעם יכול לשפוט רק את מה שהיה בעונה הראשונה, וזה היה סופר מעצבן, כאילו נהניתי מהאנימה, אבל לא ממש בגללו, אני חושב שהוא די הוריד ממנה. אז אני לא יכול ממש... הדמויות המשניות, כן, הדמויות המשניות היו הרבה יותר טובות ממנו, אני יכול להגיד את זה. האטמוספירה בעיקר עשתה לי את זה, ה-OST הזה, כאילו, הסגנון ציור. אבל הוא כאילו... מתחת לאסטה. כן, כן. אז מה, אתה אומר מיד כאילו מתחת לאסטה או באוילו? אני... הוא לא אוילו. כאילו, הוא לא גרוע. הוא גם לא טוב. אני חושב שתשים אותה מאחורי אסטה פשוט במיד. כן, אני... כי אסטה יש את... כן. אני הייתי אולי כאילו נוטה לאוילו, אבל סבבה, אני זרום איתך. אני רק אגיד שיש לנו לשתינו כמה שתי וטו, נגיד. כן. תסביר להם מה זה וטו. כן. אז אם נגיד אנחנו לא מסכימים, אנחנו נשתדל להגיע להבנה ולהסכים על הדירוג, אם לא אז נעשה ממוצע, אבל לכל אחד מאיתנו יש איזה שתי וטו שאנחנו אומרים, אני מתעקש לשים אותו על גוטיר, ואז כאילו אני משתמש בזכות וטו בין השתיים שיש לי. כמו נגיד באקספקטור שיש את הכפתור הזהב הזה שמעבירים אנשים. זה אני לא יודע, אבל אני סומך עליך. שמע, לא התחלנו עם דמויות טובות, אני חייב להגיד, יצא בטעות ככה. לגמרי לא. כי זה פחות או יותר א' ב' עם כמה שינויים קלים. טוב, אז בואו נעבור לדמות הבאה שלנו. אז בורוטו, אתה רוצה להתחיל? לא יש לך להגיד על בורוטו. כן, אז כשהוצאתי את הסרטון אני מנגד מנגה של נרוטו, אז אני באמת צפיתי בהכל, כי רציתי לצפות בנרוטו מחדש, ואמרתי, אוקיי, בואו נעשה סרטון על הדרך. ואחרי שסיימתי, אמרתי, אוקיי, בואו נראה מה הקטע עם הבורוטו הזה. כי הם כן עשו לו סוג של הכנה בסוף נרוטו, גם בסוף המנגה. נכון. אז אמרתי, אוקיי, בואו נמשיך טיפה במנגה, באנימה. לא טוב, לא טוב בכלל אפילו. הוא כן מתחיל נוראי וטיפה משתפר. הוא כאילו בכוונה התחילו אותו סופר מציק כזה. אבל הוא עדיין כאילו, אין למה שיהיה לו האנימה או מנגה, כאילו, אין למה. כן, גם אני בדיוק כמוך, אחרי שסיימתי נרוטו, היה את כמו פרסומת כזה, בסוף נרוטו לבורוטו. כן. היה את הסרט, היה את הפרקים, ואז הבנתי שכל הפרקים זה פילר, קראתי את המנגה והכל, אני עכשיו עדיין קורא את המנגה. בורוטו, אני לא רואה בו שום דבר מיוחד אף פעם, לא ראיתי בו, אני רואה את הסדרה נטו, כי זה המשך של נרוטו, סוג של, כי יש שם את נרוטו וסאסקי, זה מה שמעניין אותי, למרות שגם הם כבר לא מעניינים אותי, עשו גם את הדמויות שלהם בבורוטו, עשו כל דבר שהוא טוב בבורוטו. בורוטו עצמו הוא לא דמות מעניינת, לא מצחיקה, לא כלום. אני לא רואה בשום דבר, אני חושב שהוא אפילו אפשר לשים אותו בפשע נגד האנושות. כי זה דבר שלא צריך לקרות, בורוטו לא יצליח להיוולד. אני אומר, נשים אותו בקוסם, לא. טוב, אני זורם איתך, כן, אני גם חושב. כאילו, אין למה. מיותר לגמרי. הוא מיותר, כן. טוב, אז... למרות שבהתחלה של בורוטו ראו אותו גדול כזה, וכולם אוהבים אותו שהוא גדול, למרות שלא ראינו ממנו כלום. אבל בסדר, מה יש לך להגיד עליו? הוא סוג של הגרסה הגרועה של גוקו.
כן, כן, לא. ראיתי כמה תמונות וכאלה בטוויטר, אבל לא נראה משהו שאני רוצה להמשיך איתו. אז נראה לי הדמות הבאה היא דמות שלי, נראה לי אתה לא צפית בפרוץ כן, בסקט. כן, אני לא ראיתי. כן, אז הדמות הבאה היא תורו הונדה מפרוץ בסקט. אני משצפיתי בפעם כשהייתה בערוץ הילדים בטלמנגה, קראו לזה פעם. אז צפיתי בזה שם כשזה היה ביפנית וכל זה, אז מאוד התלהבתי. אנימה הייתה נחמדה כאילו בערוץ הילדים, ולא מזמן ב-2019 יצא כזה רימייק. אז אמרתי, אוקיי, בואו נראה אם זה היה סתם נוסטלגיה ועכשיו זה משתפר. והם כן שיפרו, הם היו נצמדו יותר למנגה ברימייק. ואני סופר נהניתי, מכל עונה היא כאילו השתפרה על מה שהיה. והעונה השלישית הייתה באמת מדהימה לחלוטין, היא נראה לי עכשיו מספר אחד באניליסט. זה עדיין ממשיך? לא, לא, זה הסתיים. העונה השלישית הייתה הסוף, ובאמת סוף. נכון, זה האנימה הזאת שקיבלה ציון ממש גבוה. כן, כן, היא נראה לי מקום ראשון עכשיו באניליסט. וואו. למרות שהרבה אנשים לא אוהבים את זה. אולי גם אתה... אני אף לא הבנתי על מה. שמע. אני לא הבנתי על מה. הסוף מדהים, באמת, העונה השלישית מצוינת. אני ממש אוהב. ואם נדבר על הדמות שלה, שזה מה שאנחנו מדרגים, אז היא כזה, היא דמות שהיא טובה, אבל היא כאילו משהו חסר בה, היא נראית כאילו טיפה מזויפת, היא הדמות שאכפת לה מכולם, מכל החברים שלה, מכל מה שהיא פוגשת, היא תמיד עוזרת להם, וזה כאילו מה שמתחיל כאילו את כל העלילה, שהיא פוגשת כמה אנשים, והיא עוזרת בבעיות שלהם, והם עוזרים לה, הדמות טובה מאוד. ואז כזה מגיעים לשלב כזה באנימה, שאתה מגלה ש... הבעיות שיש לה ויש לה בעיות היא פשוט מסתירה, כי היא לא רוצה שאנשים לא יאהבו אותה, היא לא רוצה שהבעיות שלה כאילו יפלו על אנשים אחרים, אז היא תמיד מפנימה את כל הבעיות שיש לה, את כל הרצונות האנוכיים שיש לה, היא תמיד מסתירה את זה, היא תמיד מנסה להיות לא אנוכית ולהיות בעד כאילו כולם, לא לרצות משהו שיפגע במישהו אחר, כאילו אם היא רוצה את X וחברה שלה רוצה את Y, אז היא תמיד תבחר ב-Y כדי לעשות את מה שחברה שלה רוצה. ואז כשהיא סוג של מתעמתת עם, עם הדבר הבעייתי הזה שבהתחלה זה נראה לך, היא פשוט נחמדה, אז הדמות שלה מקבלת בוסט מאוד גדול מבחינתי, כאילו, וזה כל זה בעונה השלישית. כאילו היא דמות דוח כזאת ישירה. כן, ועד שהיא כאילו, היא באמת כאילו, היא כזה סוג של אומרת, אני שונאת את עצמי, אני שונאת את זה שאני תמיד... עושה את מה שאחרים רוצים, שאני אף פעם לא מקשימה את מה שאני רוצה, אם זה נגד החלום של מישהו אחר, כאילו. אז אני ממש אהבתי את זה, אז אני חושב שהיא דמות ממש טובה. אני הייתי שם אותה בטופטיר. וואלה, עשית לי חשק לראות את האנימה. כן, כן, אני לגמרי ממליץ. למרות שזה לא לכולם, כאילו, זה כזה שוג'ו כזה וכל השטויות האלה. הבא, יש לנו את אש. כן, בבקשה. זה יותר של הגג, כאילו, אבל סבבה. מה יש להגיד על אש? אוי לא. שהוא אפס, שהוא אפס, כאילו הוא לא... שמע, בשנים שהוא היה לאנשים אכפת מפוקימון, כאילו, אני יודע שלאנשים עדיין אכפת, אבל פחות מאנימה, כאילו עדיין אנשים אוהבים את המשחקים וכל זה. נכון, כן, פוקימון, כי אתה ישר אומר פוקימון, ישר אומרים לך משחק או משהו. כן, אבל פעם בתקופה מסוימת זה היה אנימה, כאילו זה היה העונות הראשונות של אש, וכל זה... והוא כזה אפס, הוא לא צריך פעם אחת בעונות האלו, פעם אחת, כאילו. אז עובד שבדמות כאילו המקורית שקוראים לה רד, שהיא אשכרה הדמות הרגילה כאילו מהמשחקים, והוא אשכרה זוכה, נגיד יש גם את פוקימון אוריג'ינס, שראיתי לפני כמה שנים, זה היה חמוד כזה, זה עוקב אחרי המשחק. קיצר, אש הוא אפס, כאילו אין לי מה להגיד עליו, כאילו... תעשה פה קטגוריה מיוחדת בשבילו, אפס. האמת, חבר שלא חשבתי על זה. מה אתה אומר? פחות אפס מבורוטו, לא? פה כזה ככה, מה אתה חושב? בסדר, בסדר מבחינתי. יש לנו את הסדרה הבאה, Chainsaw Man, מי שלא יודע אין לזה אנימה כרגע, הולך אצל זה אנימה ממש, מתי יוצא לזה אנימה? בקרוב מאוד. כן. יוצא לזה אנימה, מנגה מעולה שאני קראתי, גם דניאל קרא, נכון? כן. עכשיו דנג'י, מה יש להגיד עליו? דנג'י הוא... דמות שונן כזאת שבהתחלה נראית כמו כל דמות שונן רגילה. והוא מאוד שנוי במחלוקת, כאילו הייתי אומר. כן, אבל יש לו משהו מאוד מיוחד שאין את זה לרוב הדמויות השונן, שהוא במקום להשיג איזה מטרה להיות טוקאגי או מלך הפיראטים, הוא רוצה בסך הכל לחיות כמו בן אדם רגיל. אתה יודע, לעשות כל מה שאנשים רגילים עושים, אבל הוא לא יכול כי יש לו חוב עצום שמוטל עליו בגלל אבא שלו, שנפטר כמובן, או נרצח. לא זוכר בדיוק, והוא צריך לשלם את החוב הזה, וגם אם הוא ימות, אחרי שהוא ימות הוא יעבוד כל החיים שלו, עדיין הוא לא יספיק לשלם חוב כזה עצום, אז אין לו מה לעשות בחיים חוץ מכל היום, להרוג מפלצות בשביל להרוויח כסף לשלם להם. כן, היה לו ילדות של דמות מדיסני, אתה יודע, אין הורים,
משועבד כזה לאיזה משפחה כלשהי, רק הוא כאילו ליאקוזה. אז הוא כזה מחר את הכליה שלו, מחר עין, מחר לא יודע מה. כן, וואי. זה מטורף לגמרי, ממש מטורף. בסך הכל המטרה שלו גם היא ממש כאילו להיות בן אדם רגיל, שזה מטרה שלא ראיתי בשום סדרה אחרת, מטרה שבן אדם רוצה להיות בן אדם רגיל בסך הכל, ולעשות כל מה שאנשים רגילים עושים. בהמשך כמובן הוא משתנה, קורה דברים שמשנים אותו, והוא נהפך גם לאיש המסור בזכות הכלב שלו, דנג'י, שהוא לא, סוג פוצ'יטה. של כלב שטן כזה. הוא דנג'י, פוצ'יטה, כן. מה אתה חושב על הדמות שלו? אז כן, אז לא מזמן עשיתי כזה סרטון על מנגות ללא אנימה, ודיברתי על הדמות שלו, ועוד פעם, מה שאמרת זה נכון, כאילו, הוא מתחיל בנקודה סופר נמוכה בתור, כאילו, בתור בן אדם. אז השאיפות שלו הם לא עכשיו להיות בטופ של הטופ, אלא זה גם הדברים הסופר בסיסיים, אתה יודע, בית, לחיות בו, אוכל הכי בסיסי לאכול, חברה, כאילו הדברים הכי מינימליים והכי בנאליים, שבשבילו זה פשוט כאילו הטופ, כאילו זה הדבר היחידי שהוא יכול לחלום, כאילו הוא לא יכול לדמיין מה עוד יש בחיים האלה. אז אני אמרתי בסרטון משהו שאני חושב שהוא נכון, הוא מתחיל בתור כלב, כאילו אנשים חושב שהארק שלו הוא לא גדול מספיק, הוא לא זה, אבל הוא פשוט מתחיל בתור כלב, כאילו בתור מישהו עם הרצונות הכי בסיסיים, ועוד פעם בלי ספוילרים וכאלה, אבל המסע שלו היא כאילו להבין שהוא יותר מזה, לרצות יותר מזה. אז אני חושב שהדמות שלו סופר מיוחדת, גם מאוד, מאוד כאילו מעניינת. כן, גם הרגע הזה שכאילו לקראת סוף המנגה כזה, אתה יודע שאני לא רוצה להגיד ספוילרים, אבל בקטע הזה בטלוויזיה, אתה יודע, כן. שמה כאילו קרה השיא שלו, השיא של הדמות שלו. הוא כן דמות מאוד מעניינת, הוא לא יותר מדי קרה איתו משהו, אבל כן המטרה שלו היא מאוד מעניינת, לחיות בן אדם רגיל. הוא דמות אחלה לגמרי, למרות שאני חושב שהדמויות המשניות אפילו יותר טובות ממנו, אבל אני כן יכול להגיד שהוא מעולה והוא יכול להיות ב... very nice, לדעתי. Very nice. מה אתה חושב גם? הייתי אומר אולי טופ טיר, אבל אני חושב שאנחנו כן נראה עוד ממנו, והוא לא, כאילו, הוא לא סיים. בגלל שאני לא רואה, בגלל שאין לו משהו, כאילו, הוא לא משתנה יותר מדי גם בהמשך, כאילו, המטרה שלו, כן. כאילו, זה להיות כמו, קורה דברים בהמשך, כן, כמובן, כי, קורה כי דברים. כן, כי יהיה פארט 2, כאילו, עוד פעם, בלי ספוילרים וכאלה, יש שם... כן, אבל הוא לא מקבל שינוי קיצוני כזה. כן, כי עוד לא ראינו, אז בגלל זה אני לא חושב שאני יכול לשים אותו בטופ טיר, כי עוד לא ראינו ממנו מספיק. אני חושב אבל שהוא כן דמות מאוד טובה. אז אני מסכים איתך, very nice, מקום טוב שלו. כרגע. בבתור, יש לנו את אדוארד אלריק, מפול מטל אלכמיסט בראדרוד. אז למי שלא צפה בפול מטל אלכמיסט בראדרוד, אז הוא ואח שלו, כשהיו צעירים, נכנסו לפינה לא טובה בתחום האלכימיה. הם מאבדים, כאילו הוא מאבד את היד והרגל שלו, ואח שלו הקטן מאבד את הגוף שלו. כי הם מנסים סוג של... להגיד, לא, זה לא ספוילר, זה די בהתחלה. כן, זה הפרק הראש... כן, להחזיר את אמא שלהם מהמתים. והם עושים את הטעות הזאת, והם סוג של יוצאים למסע לתקן את הטעות, והוא במיוחד כאילו מרגיש אשם, כי הוא האח הגדול, הוא כאילו זה שהוביל אותם לזה, והוא מרגיש אשם בזה של אח שלו אין גוף, ואח שלו כלוא כאילו בתוך שריון, ופה הם מתחילים את המסע, ויש כל מיני, אתה יודע, רעים, ה-7 Deadly Sins וכל זה. כן. עכשיו הדמות של אדוארד לא מקבלת משהו מיוחד, אין בה משהו מיוחד אני חושב, היא די רגילה כזאת, ככה לדעתי לפחות, כאילו לא משתנה יותר מדי, או מקבל איזה שינוי קיצוני בהמשך בגלל משהו שקרה, גם שהיא בית ההורים שלו והכל בהתחלה, הוא עדיין נשאר כזה אותו ילד מצחיק. הוא עדיין כאילו לא, הוא כזה צוחק וכאלה, ואני מבין לזה, כאילו הרבה פעמים הומור זה יכול להיות מגניזם כזה, דרך לשרוד. אני לא רואה ממנו שום דבר מיוחד האמת, אני חושב שהוא מיד. וואו. כן, ומה לעשות, באמת. אני אהבתי את רוב הדמויות המשניות יותר ממנו, כמו ריי. פה אני מסכים איתך, כאילו, אני גם לא מאנשים שממש אוהבים את פול מטל אלכמיסט בראדרוד. אני האמת מאלה שממש אוהבים. לא, אני מאוד אוהב, אבל אני לא חושב שאתה יודע, זה 10 מתוך 10, ואני באמת לא מבין איך זה היה בטופ של הטופ, כאילו, באני ליסט, מעל כל השנים האלו. אני באמת לא מצליח להבין. לדעתי באמת זה סדרה, שאין בה חסרונות יותר מדי, כאילו, סדרה באמת שהולכת על קו העלילה שלה, לא משנה דברים, וגם הדמויות הראשיות לא מקבלות פתאום כוח משום מקום ונים חזקים, אתה יודע, כמו הסדרות אחרות. הפתיחים, כולם ממש טובים. אין בעיה בסדרות האלה, חוץ מזה... הייתי אומר שבאמצע זה טיפה כזה איטי, וטיפה משעמם, אבל לא, לא משנה, אנחנו מדברים על הדמות שלו. אולי. בכל אופן, הגזמתי נראה לי שאמרתי שהוא מיד, כי הוא לא כמו אסטה וזה. נייס, אני חושב. נייס. אני חושב שהקטעים שאני הכי אהבתי שלו, זה כל הקטעים בחדר הזה, כאילו בדבר הלבן הזה שהוא נכנס, והוא כזה רואה את אח שלו ואת הגוף, וכזה אני אציל אותך וזה. זה באמת רגעים שהרגשתי אותו, כאילו, בתור דמות. כן, אני מרגיש שהוא יותר מדי הוא שטחי כזה, אני לא מרגיש ממנו כלום. כן, ואני לא אוהב את הצד ההומוריסטי שלו, אף פעם לא חשבתי
חשבתי שזה מעניין יותר מדי. אני חושב שזה very nice הייתי אומר, ולא nice. אתה רוצה לשמש בבטא שלך? לא, מה, בשביל דרגה אחת? אני חושב שהוא nice. אתה לא מתלבט בין השניים? לא, אני לא מתלבט בכלל, כי אני לא... באמת אף פעם לא אהבתי אותו. אתה יודע מה, מקודם אמרת תמיד, העלית, אז סבא, אז אני ארד מ-Very Nice ל-Nice שלך. למה, אתה חושב שהוא מיוחד כלשהו, שהוא צריך להיות ב-Very Nice? כאילו שיש בו משהו יותר מזה? שמה, כן, אני חושב שהוא כן, כאילו, אני מאוד מתחבר אליו, כאילו, בדברים שהוא רוצה, אבל עוד פעם, אני לא חושב שהוא טופ טיר או גוט טיר. אני חושב ש-Very Nice זה מקום טוב שלו. ניתן לך, יאל. יאללה, סבא. אז, פחות מדנג'י, נכון? אם לא אמרתי, מה שיותר קרוב לצ... ציון זה יותר טוב, אז כאילו, אם אנחנו משאירים את זה ככה, אז דנג'י יותר טוב. יש לנו את תמה מ-The Promised Neverland. אני רוצה לדרג את זה לפי העונה הראשונה לבד בלבד, כי העונה השנייה היא פח השפע, ואני פרשתי באמצע העונה השנייה. אמה היא דמות שכל היתומים שנמצאים בפנימיה, שהם לא יודעים כלום, הם גדלו שם, לא זוכרים כלום שום דבר חוץ מזה, מי ההורים שלהם או כל דבר אחר. הם נמצאים בפנימיה מאוד, ומאחורי הפנימיה יש מפלצות שאוכלים בני אדם, והם מנסים לברוח מהפנימיה הזאת. עכשיו אמה היא דמות מאוד מיוחדת, היא דמות שדואגת לכולם, אמנם היא בחורה, אבל עדיין היא מובילה את כל הסיפור מהבחינה הזאת. היא דואגת לכל אחד, כל מה שקורה להם, גם לילדים האחרים, לאלה שקשה להם טיפה ללכת, היא עוזרת להם, מרימה אותם על הגב. אני חושב שהיא דמות מאוד מיוחדת, כאילו בדרך כלל באני מותן כאלה דמויות שהן בחורות ועושים כאלה דברים. היא כאילו הגבר בסדרה הזאת, נגיד את זה ככה. אתם מכוון היא בחורה במנגת שונן, מה, איפה אתה אומר? אני חושב שהיא very nice, אולי, או בין top tier ל-very nice, כי בעונה הראשונה היא באמת הייתה דמות ממש טובה, אבל אני לא top tier, very nice אני חושב, היא יותר מאדוארד. לא יודע אם יותר מדנג'י, מה אתה חושב? מסכים איתך שאני אוהב את הדמות שלה, היא כאילו כל הקטע שכל הילדים חכמים, הם כאילו מאוד אנליטיים, מאוד זה, אבל היא כאילו היא גם חכמה והיא גם כאילו אכפת להם אנשים. אבל אין נגיד אצלה את מה שיש לתורו, שבסוף אנחנו רואים שהיא מעבר לזה, היא כאילו היא לא רק... כן, היא לא טופ טיר. כן, חסר לה מבחינתי, כאילו ממה שאני ראיתי, אני קראתי את המנגה מה שהיה בעונה אחת, ואני כן רוצה להמשיך כאילו את מה שלא היה בעונה שתיים. אז קיצר, כן, אז אני מסכים איתך פחות או יותר. אחרי דנג'י, כן, אחרי דנג'י, כן. סבבה. אז הדמות הבאה היא פו מסמוראי צ'אמפלו. כעיקרון, מי שלא יודע, סמוראי צ'אמפלו זה אנימה של סמוראים, שפו מצטרפת אליהם. מה זה היה? משפחה שלה? כן, היא מחפשת את אבא שלה שנעלם כשהיא הייתה ילדה, כן. והיא הדבר היחידי שהיא זוכרת זה רק מזה שהוא יריח כמו חמניות. אז היא כזה, היא סוג של סוחרת את ג'ין ומוגן שיעזרו לה לצאת למסע. אנשים ישאלו למה אתם חושבים שיהיה הפרוטגוניסט, אז אני יכול לטעון שכן, כי היא מה שמניעה את העלילה. למרות שאנחנו בסוף כן נכנסנו... אבל תדאגו, גם הוספנו את מוגן, כן. כן, כן, הוספנו גם עוד דמות כדי שלא תפקו. מה שאני חושב על הדמות, אני מאוד אוהב את הדמות שלה. היא לא הדמות הכי, כאילו, הן דמויות ממש מיוחדות, הייתי אומר, במיוחד מוגן, כאילו, סופר קריזמטי. אז היא כן, היא כאילו, לידם יכולה להרגיש כאילו פחות, אבל אני כן אוהב את המסע שלה, ובמיוחד כאילו בסוף. כאילו, אני חושב שכשמגיעים לסוף, אז סוג של מקבלים נקודת מבט די חדשה לגביה. אפילו כאילו אם זה בסגיר, כאילו, אני חושב שהסגיר של סמוראי צ'אמפלו בין הכי טובים אי פעם, כאילו, השיר הוא מדהים. בסגיר יש תמונות שלה בתור ילדה, וכשצופים באנימה, אז אוקיי, סבבה, אחלה תמונות, כאילו... כן, גם אני מבין כן. מאוד את דניאל שהוא אומר שהיא הדמות הראשית, כי בתכלס מוגן וכאילו, מוגן הוא יותר לוחם והכל, אבל זאת שבנויה להסדרה ולמשפחה שלה והמסע שלה, זה בעצם היא. אז איפה אתה חושב שהיא אמורה? כן, אז אני רק אסיים את הנקודה ש... ברגע שמגיעים לסוף אתה מבין יותר את הסגיר, כאילו את החוויות שלה בתור ילדה עם אבא שלה וכל זה, זה מקבל עוד כאילו תוספת. אז אני חושב שהדמות שלה ממש טובה, אני ממש אוהב אותה. הייתי אומר גם ב-Very Nice ככה פה. כן, אני יכול להסכים. כאילו אני אפילו יכול לשים אותה יותר מאדוארד. זה לא בטוח. לא נראה לי יותר מהמה. סבבה. עכשיו יש לנו את גינטוקי מגינטמה. כן. חייב לציין שאני סך הכל ראיתי 10 פרקים לפחות. וואו. דניאל, אני אתן לך יותר לדרג אותו מאשר כי אני זה לא חכם שאני אדרג אותו. כן. על הפרקים שראיתי. אני גם לא סיימתי, אני בפרק 25 בעונה השנייה. כמה זה בסך הכל, לא יודע, 250. אז יש לי עוד איזה 100 פרקים בערך, לא יודע, ואת הסרט. וכאילו בחלק האחרון של האנימה, יש יותר את הארקים הרציניים, אז מי שלא יודע, גינטמה היא מנגה ואנימה שהיא קומדיה, היא על סוג הפרודיה, מאוד מטה, מאוד צוחק על כל התעשיית מנגה, אנימה והרבה דברים, אבל כל כמה, לא יודע, 20 פרקים של קומדיה, יש איזה ארק שמשהו רציני כזה, וזה
עולם סופר מעניין של מצד אחד זה כאילו סמוראי ואדו וכל האלה, אבל בגלל שחייזרים הם כאילו קידמו את כל הטכנולוגיה, זה משאפ כזה של עתיד, הווה ועבר כזה ביחד. וגינטוקי הוא הפרוטגוניסט שלנו, הוא כזה סמוראי שנלחם פעם נגד החייזרים שפלשו לכדור הארץ, והוא סוג של כזה ויתר כזה, כאילו ככה זה נראה שהוא ויתר להילחם בחייזרים, לא אכפת לו, הוא פשוט, הוא רוצה לשמור על משהו שלו, ומשהו שלו זה המשפחה שלו, זה העסק שלו. זה נראה שאתה מדבר עליו יותר מדי, אתה מדבר עליו יותר מדי ברצינות, כאילו, אני מרגיש שהוא דמות כיפית פשוט, הוא פשוט דמות כיפית לדעתי. כן. אתה מדבר עליו כאילו ברצינות יותר. כן, כי בסופו של דבר הוא דמות מאוד רצינית כשהוא מחביא את זה, סוג שלו, כאילו לא, הוא לא מדבר על זה, ואתה רואה את זה כל פעם רק בארקים הרציניים. שאתה רואה מה מתחבא סוג של מאחורי כל הבדיחות ומאחורי כל הדברים האלה שהוא פשוט מגן על מה שהוא רוצה להגן עליו, אם זה העסק שלו, אם זה החברים שלו, הוא פשוט מסתפק במועט שלו, הוא מבין שהוא הפסיד ואין לו יכולת להגן על הפן, לא שבדיוק גם היה אכפת לו כל כך, הוא כזה, הוא מסתפק בשלו ואני מאוד אוהב את הדמות שלו, אני לא יכול לדרג אותו ממש כי עוד פעם לא סיימתי ולא ראיתי את כל הארק שלו, אבל ממה שראיתי, יש בו המון דברים, המון, כאילו, אם זה הצד הקומדי, שהוא בין הדמויות הכי מצחיקות שראיתי אי פעם, כאילו, במיוחד גם השחקן קול, שהוא פשוט, יש לו מנעד טונים, כאילו, ממש טוב. כאילו, הוא דמות ממש טובה. הוא אולי בהתחלה נראה שטחי, כאילו, הוא קומדיה וכל זה. אני חושב שיש בו הרבה יותר מזה. אגב, אני חשבתי שזה סך הכל קומדיה וכל זה. אני שניתי גינטמה, שניתי שהיה לזה אייפ ואנשים אהבו את זה, כי לא הבנתי מה כל כך מיוחד בזה. אבל כשהתחלתי את זה, התחלתי להבין שזה מיוחד, שזה לא מה שחשבתי שזה. כאילו ראיתי סרטונים ביוטיוב שהוא כזה, עשה כמו איצ'יגו את הגצוג הטנצ'ו הסופית או כל מיני דברים כאלה, כן. שזה מצחיק, זה אחלה. אבל בסדר, אתה יכול לדרג אותי יותר ממני, מה אתה חושב? איפה הוא אמור להיות? אני כן חושב שהוא גוטיר, למרות שאני מפחד לשים אותו בלי שצפיתי בהכל, אבל אני, אם אני אשים אותו פה, אני חושב שזה סוג של אלבון כזה, אני לא חושב שזה מגיע לו, אני באמת חושב שלא יכול להיות עוד גינטוקי, כאילו, אני לא, באמת, כאילו, אי אפשר להחליף אותו, ככה אני רואה את זה, כאילו, בגוטיר זה פשוט דמויות שאי אפשר להחליף אותם. אוקיי, אם אתה אומר, אני לא בטוח שמגיע לו גוטיר, אבל בסדר, אני לא ראיתי יותר מדי כדי להגיד את זה, אתה יכול להגיד את זה יותר ממני. כן. גם הדמויות הבאות, דמויות שאתה ראית, ואני לא. כמו אנטר, אני ראיתי האמת בפרק אחד באנטר ופרשתי, סורי, אני לא התחברתי לזה בהתחלה, לדעתי זה נראה מהצד, סדרה פחות מתאימה בשבילי, יותר קטנונית כזאת, אבל אני יודע שזה לא ככה, ככה זה נראה לי. ראיתי פרק אחד, שתיים ככה שהוא מחפש את אבא שלו ובלה בלה בלה, אני לא רציתי להמשיך את זה, לא יודע, אני לא מתחבר לזה, אז סורי, אבל תגיד את דעתך. נכנסנו לרצף לא טוב בשבילך, אני רואה. אז כן, אז גון מאנטר אנטר, אני צפיתי בגרסה של 2011, לא צפיתי בגרסה השנה וגם לא כל כך קראתי את המנגה כי האמנות היא ככה כזאת. במיוחד עכשיו. כן, במיוחד עכשיו, ואני, בגלל שהיא באייטוס, אני לא בא לי להמשיך לקרוא. בנוגע לגון, אני כן חושב שהאנימה חיסתה סיפור רציני שלו, שאתה אפילו יכול להגיד שסבבה, אני מסופק. כאילו גם אם אני לא אראה יותר, אני מסופק עם מה שהיה. אז אני כן חושב שהם הגיעו לנקודת הצירה טובה, אז באמת אני ממליץ על האנימה הזאת. וגון הוא דמות מאוד מתה, כאילו מאוד מתה. מתחיל בתור הילד הנאיבי הזה, שהוא כזה אוהב את כולם, אוהב לדבר עם כולם, נהיה חבר של כולם, אוהב הרפתקאות, מאוד שונן טיפוסי כזה. וככה סתם גם... סתם שאלה, כן. מי אתה יותר אוהב, את קילואה או גון? קילואה כנראה. אוקיי. כן, אז אני רק אסיים להסביר ככה בקצרה. כשמתקדמים עם אנטר אנטר רואים שהוא הרבה יותר מעבר לדברים האלה, ואני לא סתם בחרתי את התמונה הזאת, שזו נקודה מאוד קריטית כאילו בדבות שלו. כן, אני שמעתי על הרגע הזה שהוא ממש טוב. כן, אז זה הרבה מתא, כאילו גם האנימה עצמה מאוד מתא, שהיא מתחילה מאוד כזה סופר חיובית וכאלה, ואז מגיעים לנקודות, סתם יש כאילו, אני אגיד את זה ככה, אני חושב שזה ימחור לך את האנימה והמנגה. בארק, כאילו בין האחרונים בחימרה אנץ, יש כאילו מפלצות כאילו נמלים כאלה שהם סוג של אבולוציה חדשה, ובני אדם החליטו שאם הם לא יהרגו עכשיו כאילו סוג של את הנמלים, הם פשוט לא ישרדו. וכאילו... מה נגיד לך דוגרי? אני כן היה להתקוע. חכה, אני אגיד את זה ואז כאילו זה. וכאילו ואז נכנסים כזה לסוג של מלחמה כזאת. ויש OST שנקרא Kingdom of Predators, נראה לי כך קוראים ל-OST, ואתה יודע מתי זה מתנגן, OST? כאילו לאיזה דמויות? לא. לבני אדם.
כאילו, ויש לזה משמעות. כאילו, קיצר, זה מאוד, כאילו, הרבה יותר עמוק ממה שכאילו אתה מצפה בהתחלה. נסו. קיצר, וגון הוא כאילו הרבה פעמים משקף את זה. אז אני רק אגיד את הציון של לבז, אם את רוצה, תמשיך. אני לא יודע אם אני יכול לשים אותו בגוטיר, כי אני חושב שהייתי רוצה לראות עוד מהצדדים האלו. ואני לא חושב שראיתי מספיק, אז בשבילי הוא בטופ טיר. אני יכול להגיד לך האמת ש... כאילו אני, זה יודע שחפסר לא ראיתי, אבל עדיין יכול להגיד לך האמת שרציתי לראות הסדרה הזאת לפני בערך שנה כזה. ומשום מה, אני ראיתי כל מיני דברים מהקהילה של האנטר אקס אנטר, וזה הוריד לי את החשק, הקהילה, אני לא צוחק. זה קוראים מצבים כאלה שהקהילה יכולה להוריד לך את החשק לראות אנימה. וזה המצב שלי עם אנטר. אני מכיר את זה, אני לא כל כך כאילו מביא לזה כאילו חשיבות. מקום. כן, לא, לא, לא רואה למה שכאילו אנשים אחרים ימנעו ממני כאילו לאהוב או לא לאהוב דברים. אבל סבבה. יש מצב שאני אנסה את זה שוב, יש מצב. נסה. יש לנו את נאצו. למי שלא מכיר פרי טייל, זה סדרה שאין בה יותר מדי פואנטה. כאילו, סך הכל עושים משימות כאלה איך שהבנתי מהפרי טייל, ואני ראיתי איזה 50 פרקים מהסדרה. נאצו הוא דמות שונן ממש רגילה, אין בה משהו מיוחד. כמו כולם, הוא אוהב לאכול, צחוקים, נלחם, מגן על החברים שלו. כוח החברות. כוח החברות במיוחד. אין בו משהו, שום דבר מיוחד. הוא ברמה של אש כזה, או של בוריטו, לא יודע. אני פחות או יותר מסכים איתך, אני עזבתי את פרי טייל אחרי הטיימסקיפ הכי מיותר בהיסטוריה של הטיימסקיפים. באמת, לא ראיתי בחיים טיימסקיפ יותר מיותר ויותר... הם סתם עושים טיימסקיפ, סתם, כמו כל שונה. אין סיבה באמת, אבל סבבה. רצו כזה סוג של ריסט אולי לסיפור, ולא יודע, אני עזבתי את זה. אבל זה אחרי הרבה, זה לא יודע, 200 ומשהו צ'פטרים, אז כאילו ראיתי מספיק כדי לשוות. כן, פחות או יותר מה שאמרת זה, אני מסכים איתך, אז נשאר רק לדרג אותו. מיד, אוי לא. אני אומר מיד. אוי לא. לא, אוי לא, יותר או זה... לא, אבל לא... כן, יותר מאש. אני לא יודע אם הוא יותר גרוע מאסטה, אבל להגיד לך את האמת. אס, כאילו, לא יותר גרוע מאסטה, אני חושב. כאילו, מה מיוחד בנאצו שהוא יותר טוב מאסטה? זהו, שלא, כאילו, אני הייתי אומר שהם סוג של אותו דבר כזה. כאילו, מאוד דומים, רק יש לו יותר את הכוח החברות, כוח הזה, שזה די מציק. כן, זה הורס הכל הדברים האלה. כן, אתה, יאללה, יש, יאללה. יאללה, שיהיה, ככה פה. אוקיי, שטיינגץ. טוב. אז דמות הבאה זה אוקה ברינטרו משטיינס גייט. רק לפני שאתה מתחיל לדבר על זה, אני קודם אגיד שראיתי משטיינס גייט איזה 10 פרקים ככה, ואני יכול לסכם את זה במיקרוגל ובננה. זה מה שראיתי כל הפרקים. כן. לפני המון שנים צפיתי בשטיינס גייט ועזבתי גם כזה באזור פרק 10, ואז אנשים אמרו לא, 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 תמשיך, זה משתפר כאילו בחצי, וסוג של כאילו החצי השני מביא לך מבט יותר חיובי על החצי הראשון. זה מאוד בונה, זה התחלה איטית שבונה ככה ויש מומנטום כזה. זה גם נכון בנוגע לדמות שלו, שהוא גם הוא מתחיל כזה כולו מצחיק ועוד משעשע כזה ולא רציני. כאילו הוא גם סופר קריזמטי כזה עם כל השטויות שלו. ואז כשדברים כאילו, אתה יודע, השיטס גט ריל כאילו, דברים קורים והוא צריך להתמודד איתם ואלה לא דברים טובים. הוא כאילו מתפתח בהמשך? כן, החיים, בוא נגיד החיים מביאים לו מכות. החיים, okay. כאילו חיים במחאות, כי זה, יש פה זמן ודברים כאילו לא רגילים, אבל הוא סוג של מקבל מכות פסיכולוגיות שהוא צריך להתמודד איתם, ובאמת הוא בין הדמיות היותר ממקרות, יותר קריזמטיות שיש, שאתה ממש מעודד אותו. אז אני באמת כזה טופ טיר, גו טיר, מתלבט בין השתיים, ואני מבין... עד כדי אבל, כך? כי אני מבין למה, כאילו, במיוחד בגלל שאני שופט אותו בגלל שטיינס גייט זירו, שזה כזה סוג של... המשך? לא בדיוק, זה סוג של עוד ראוט כזה, כי זה ויז'ואל נובל. זה אלטרנטיבי כזה. אז שם הוא הרבה יותר רציני, אני לא רוצה להרוס, אבל יש לו הרבה רבדים, כאילו הרבה רבדים, וזה לא רק השטיק שהוא עושה את זה פה, למרות שגם זה באמת אחד השטיקים האהובים עליי. אז הייתי אומר שהוא כזה סוג של כמו גינטוקי, הוא מאוד מצחיק מאוד זה, אבל מאחורי זה כאילו יש עוד דברים. אוקיי, איפה אתה שם אותו? אז אני שם אותו, אני חושב פה. וואו. שמע, תסיים, ואני רוצה לראות מה תגיד. אבל הרבה אמרו לי, תמשיך כאילו עד פרק 15 כזה, לא זוכר מה אמרו לי, ומשם אתה עוד משתעמם יותר, כאילו אמרו לי, התחלה מאוד משעממת, אבל נראה אם אני אגיע לפרק הזה בכלל, בינתיים אני ממש משתעמם. בדרך כלל אני לא אוהב את התירוץ הזה של, אתה עוד לא הגעת לחלק המעניין, אתה צריך להמשיך. אולי פשוט זה סדרה שלא מדברת אליי פשוט. יכול להיות, אבל אני באמת חושב שזה מתחיל איתי, אבל יש לזה מסלול כזה, אמרה כזה. אוקיי. אה, קיריטו, קיריטו. מה יש להגיד על קיריטו?
כאילו, אני גם פרשתי אחרי כמה פרקים בסורת אונליין, בעונה הראשונה. אין לי מה יותר מדי מה להגיד על קיריטו, דבר אתה. האמת, אני צפיתי בהרבה, אולי יותר מדי, כי אני טיפה סאקר לפנטזיה, כאילו לבניית עולם, וכאילו גם למשחקים וכאלה, אז כן, אני תמיד מעודד את זה, אני תמיד אומר, אולי הפעם זה יהיה מה שאני רוצה, אולי הפעם, אולי העונה הזאת, כאילו, זה אף פעם לא מגיע לשם, למרות שהיה חלקים טובים, אבל לא בזכות קיריטו, בוא נגיד ככה, ולא, בטח לא, אני לא מצפה מאיסקאי להיות טובה. ריז ירו ממש טובה, הייתי אומר, גם סליים במובנים מסוימים. כן, אני בכלל לא מתקרב לאיסקאי, אבל במקרה ואני אראה איסקאי, זה כנראה יהיה ריזירו. ריזירו, כן, כאילו במיוחד העונה השנייה, אני חושב שהיא ממש טובה. בכל מקרה, קיריטו לא דמות טובה, הייתי אומר, אוי לא, הוא פשע נגד האנושות. מה אתה חושב? פשע נגד האנושות. יאללה. יותר מבורוטו? כן. כן, טוב. כאילו יותר גרוע מבורוטו. כן. באמת, פרק הראשון מדהים, אחרי זה זה מידרדר, והוא בין הדמות היותר משעממות שיש. וזה שיקום לו גם The Black Swordsman מעצבן אותי. כאילו אתה לא מתבייש להשתמש בכינוי הזה. אבל סבבה. בכל מקרה, נעבור לדמות הבאה. בקומן. קרוב. זה איקרו מאיקרו נוגו, זה מנגה שאובת הצייר, כאילו מבקומן ודסנות. אני לא ראיתי. כן, זה אני מדי שנה, היא הייתה גם בארצי ילדים בטלמנגה, שם צפיתי בה, ואני גם מת על גו, אני עד היום משחק גו, שזה משחק כזה כמו שחמט רק פי אלף יותר חכם, והרבה יותר טוב. באנימה הזאת איקרו הוא כזה, הוא מתחיל בתור ילד, הוא רוצה למחור את הלוח גו שיש בזה של סבא שלו, כדי להרוויח כמה שקלים. הוא ילד, ילד חרה כזה. וכשהוא מגיע ללוח גו, הוא רואה שיש שם קטע דם, ואז הוא כזה מנסה לנקות אותו, ואז מתגלה סאי, שהוא רוח של מישהו שהיה בתקופת האדו, שהוא שחקן גו שלימד את השוגן או משהו כזה, ואז האשימו אותו בזה שהוא מרמה, ואז הוא התאבד, בגלל שלא הביאו לו לשחק גו, וגו זה החיים שלו. וזה היה כאילו בלוח גו, הלוח גו זה מה שהוא הפסיד שם, סוג של גרמו לו להפסיד. אז סאי סוג של לא משתלט עליו, אבל הוא פשוט כאילו נצמד אליו, הוא דבוק אליו, הוא חופר לו כל הזמן, בוא נשחק גו, וגו זה, עיקר הוא חושב שגו זה משחק של סקנים, כאילו ילדים לא מתחברים לזה, והוא חופר לו בוא גו, אז עיקר הוא זורם איתו, והוא כאילו, סאי משחק דרך עיקר, הוא אומר לו, הוא מצביע לו, תשים את האבן פה, אז הוא שם פה. ותוך כדי שעיקר הוא משחק במרכאות, הוא מתחיל להתאהב גם במשחק. ואז הוא מתחיל לקחת את זה יותר ברצינות, והוא רוצה גם ללמוד את המשחק, והוא מתחיל להיכנס לבית ספר ודברים כאלה, והוא משתפר, ואז נהיה קונפליקט, כאילו, סאי רוצה לשחק, אבל עיקר הוא לא יכול לתת לו לשחק, כי אם הוא ישחק, אז יגלו שהוא הבן אדם הכי טוב אי פעם בגו. אז הוא סוג של צריך להסתיר אותו, ואז כאילו עיקר הוא צריך לסוג של לעשות בחירה לא טובה, כאילו היא או לתת לסאי את מה שהוא רוצה, או שהוא יעשה את מה שהוא רוצה. אז יש לו את הדילמה הזאת לכל הזה, וזה לדעתי סופר מעניין, ואתה גם ממש רואה אותו גודל כאילו עם המנגה והאנימט, הוא גודל עוברים שנים, והוא גם נהיה יותר בוגר באישיות שלו, והוא גם נהיה בן אדם יותר טוב, אבל עדיין יש את העניין הזה עם סאי, שהוא חבר שלו, הוא השותף שלו, ותמיד יש את הקונפליקט הזה. שמגיע לסיום כאילו בסוף כזה. אז אני ממש אוהב את הדמות שלו, אני אוהב יותר את סאי, אז אני הייתי כאילו שם אותו פה בטופ טיר. וואו, כל הדמויות שבגוט טיר ובטופ גיר, שלי. זה דמות, כן, שלך. שמע, אנחנו נגיע לחלקים אולי יותר שלך, אבל נראה מה זה. כן. זה יהיה בחלק השני של הסרטון. אז הדמות הבאה הוא סימון, או כמו שהרבה אוהבים לקרוא לו שימון, מגורן לגן. אתה הצפית? כן. אוקיי, מה אתה חושב? אני יכול להגיד לך שקודם כל את סימון בהתחלה הוא לא כזה אהבתי אותו, הוא היה נחמד. אני אהבתי יותר את קמינה ממש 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 אהבתי אותו. Okay. וברגע מהחצי השני אחר כך אני די רציתי לפרוש מהסדרה הזאת, כי אתה יודע מה קרה, אני לא רוצה להגיד, אבל אתם יודעים מה קרה. אבל הקטע הוא שסימון מקבל התפתחות ממש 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 טובה בהמשך, והוא נהפך מהילד שהוא היה לממש בן אדם בוגר רציני, ואין מה להגיד עליו, אני חושב שהוא דמות מעולה. אין לי יותר מדי, פשוט זה מה שאני יכול לסכם אותו. דמות מעולה. כן, איפה היית אומר? אני חושב שהוא טופ טיר. אוקיי. אני לא יודע אם יותר מאלה שאמרת, כי זה מה שאתה חושב. איפה אתה חושב שהוא אמור להיות? אז אני מסכים איתך. כאילו, קמינה, אי אפשר להתחרות בקמינה. הוא כאילו... לגמרי. אם אפשר להנדס במעבדה דמות קריזמטית, זה קמינה. כאילו, הוא ה... היה לקמינה את הקטע הזה שככה נתן לו אגרוף בתוך הזה. זה היה אחד הרגעים.
כן, כן. תאמין בעצמך שאני, תאמין בי שאני מאמין בעצמך, כן. שמאמין בו, בלה בלה בלה. כן, כן, המשפט שלו זה, אל תאמין בעצמך, תאמין בי שמאמין בך. בי שמאמין בך, כן, כן. וואי. שזה בין המשפטים האהובים עליי. וכן, אי אפשר לדחות בקאמין, ומה שמצחיק זה ששימון, הוא אף פעם לא מצליח לצאת מהצל של קאמינה, כאילו... וזה נראה לי סוג של החיסרון הכי גדול שלו, למרות שקשה לי להגיד שזה כאילו, שזה אשמתו, אבל זה פשוט העובדה, כאילו, שהוא גם, זה מאוד מודע כזה לעצמו. אבל הוא כן, כמו שאמרת, הוא מאוד משתפר. אני חושב שאם הוא היה משתנה, כאילו, ונפך להיות פשוט סימון ולא חיקוי של קאמינה, או אחד שנשען עליו יותר נכון, הוא היה הרבה יותר גבוה, בסדר? כן, כן. אבל זה הבעיה שלו, שהוא עדיין נשען על קאמינה. כן, אני הייתי שם אותו בוורי נייס האמת, כאילו איפשהו פה. כן, וורי נייס אני חושב האמת. כן, איפה? אולי מעל אמה, או לפני אמה כזה, לא יותר מטנג'י. פה, אוקיי, סבא, אז אני מסכים. הבא בתור יש לנו את מוב. מוב סייכו למי שלא יודע, זה סדרה מהיוצר של One Punch Man. כן. זה גם דומה מאוד ל-One Punch Man בהתחלה, סגנון, במיוחד מוב, הוא מאוד דומה לסייטמה, הוא כזה בהתחלה קר כזה, ואז פתאום הוא מצחיק, והוא חזק בטירוף. הוא יותר דמות שאפשר להגיד עליה מוב, זה יותר סדרת קומדיה אפשר להגיד על זה, אבל יש בה עדיין משהו מיוחד שלא הופך את זה לקומדיה, זה הקטע הוא עם הבחורה, שהוא רוצה להרשים אותה. הוא דמות מאוד מיוחדת, אני חייב להגיד. פשוט כיפי, כיף לראות אותו למסך. מה אתה חושב עליו? כן, אני גם ממש אוהב אותו, ובין המערכות יחסים האהובות עליי באנימה, זה מערכת היחסים שלו עם רייגן, המנטור שלו. באמת, אני כל כך אוהב אותם ביחד. וכזה, כאילו, וזה שמובי יודע שהוא סוג של מנצל אותו, אבל עדיין אוהב אותו, ועדיין כאילו יודע שרייגן הוא טוב בשבילו. משהו שמשפר אותו גם בתור כזה בן אדם ותמיד... הלוואי והיינו מדרגים את רייגן. כן, הלוואי. אולי מתישהו נעשה דמויות משניות כאלה. ואולי נכנס לי את קאמינה וגם רייגן. אז מוב, כאילו, אני גם ממש אוהב אותו. אז יש את הצדדים האלה הדרמטיים, כאילו, בנוסף לקומדים. כן, יש לו פיקים כאלה, שנגיד פתאום הוא ככה עולה באחוזים. כן. ואז הוא נהפך לכל כך... כן, אז הייתי אומר שהוא בין הדמויות המפחידות, סוג של... כן. יש לו את זה. כן, שהוא מאבד כזה שליטה. איפה אתה אומר? טופ טיר? אני יכול טופ טיר very nice, כאילו... מתלבט. אני חושב שהוא דמות שפשוט כיף לראות אותה על המסך. זה לא שיש בו חסרונות או משהו, שצריך להיות לו איזה סיפור עמוק. לא צריך, כי הוא לא דמות בסגנון הזאת. אני חושב שהוא צריך להיות very nice, בסדר. כן. מעל סימון לדעתי. שימון. שימון. אבו שימון. אז פה אתה אומר? כן. סבבה. טוב, אז הדמות הבאה היא קריצוגו מפייט זירו. צפיתי האמת בפייט זירו לא מזמן, כי רציתי לעשות ריוואץ' כדי להיזכר, ובאמת יותר אהבתי את זה בפעם השנייה מהפעם הראשונה, כי צפיתי גם באבנספיל ועוד כאילו פרנצ'ייזים בפייט. דמות מאוד מאוד טובה, חושב שאני מאוד אוהב את הסיבות שלו להילחם, את הסיבות שלו למלחמה, ואני מאוד אוהב את איך שזה הסתיים פייט זירו. זה לא הסיפור הכי טוב, כאילו הכי, בוא נגיד, סוף שמח, כאילו זה מאוד מורכב, כי זה גם סוג של פריקוול ל-Fate Stay Night וכל הראוטים שיש משם. קיצר, באמת דמות שכתובה בצורה מדהימה ומנוצלת היטב, כאילו, בדברים האלה, וזה, כאילו, מה שעושה אותו ממש טוב, זה כל ההיבטים הפילוסופיים של טוב ורע, האם האמצעים, כאילו... אם המטרה מקדשת את האמצעים, כן, זה מה שרציתי להגיד. הייתי אומר טופ טיר כזה פה ככה, איפשהו. אני פרשתי מפייט זירו גם. אוי, אוי. אנשים אל תהרגו אותי. אני מבין, זה טיפה מסובך להיכנס לפייט, אבל כן. לא, הדעה שלי על פייט זירו זה כמו דמון סלר, אני חושב, זה רק אנימציה טובה. יש בזה סיפור, אבל הוא לא בנוי איתו. מצטער, אל תהרגו אותי. גם עשו סגה שלמה מאיך לצפות בפייט. די. באמת, כאילו, עשיתם איזה סלט. אבל לא באמת, הביתי בישב הפרקים, אני לא הצלחתי לאהוב בזה כלום, חוץ מהאנימציה. אוקיי. זה מה שיש לי להגיד. סבבה. אין, הדעה שלי מאוד מוזרה. כן, אז אתה כאילו, אתה כן אבל רוצה לדרג אותו, כאילו? אני לא יכול לדרג אותו. כן. אז תן את הדירוג שלך. אני הייתי שם אותו פה. אני רק אגיד על פייט זירו, אחד הקרבות הכי אהובים עליי בפייט זירו, זה קרב שבהם הסרוונטס, הלוחמים, יושבים ומדברים על מה זה אומר להיות מלך. שזה קרב פילוסופי, סוג של דיבייט כזה שיש להם, וזה הקרב האהוב עליי, וזה... זה באמת משהו מיוחד. ואני מבטיח, אנשים הולכים לצאת עליי. לא, לא, אוקיי, אולי לך כן.
לא נורא, לא נורא. טוב, אז הדמות הבאה זה מידוריה, ממיירו אקדמיה. איך אתה רוצה לדרג אותו? גם אתה קראת את המנגה, אני יודע, אני עדיין באמצע, כאילו איפה שהעונה הרביעית. אתה תדרג אותו לפי ההמשך, או שנדרג אותו רק לפי האנימה? אני תמיד אהבתי את מידוריה, אני מבין שאנשים בהתחלה לא אוהבים אותו, בכיין וכאלה. לי זה פחות מפריע לי, אני כן, אבל לא... אבל נדבר עליו רק על האנימה, תגיד מה חשבת עליו. אני לא מת על העונה הראשונה, אני חייב להגיד, אני תמיד מדלג עליה אם אני עושה ריוואץ', אבל אני יותר אוהב את העולם של מיירו ואת הדמויות המשניות מאשר את מידוריה, למרות שאני דמות פרוטגוניסטית מאוד טובה להובלת הסיפור, ואני חייב להגיד שבמנגה, עוד פעם, בלי ספוילרים וכאלה, הוא מתחיל יותר להרער בעצמו, והאידיאולוגיה שלו, שהיא מאוד כאילו straight forward, מאוד כאילו, היא סוג של מקבלת ערעור ש... כאילו, וזה נהיה הרבה יותר מעניין מבחינת הדמות שלו, ואני יכול להגיד, אבל העולם תמיד היה מעניין, במיוחד בעונות 3, 4 ו-5. אני אישית ראיתי 3, 4, 4 עונות כזה, והפסקתי, עברתי למנגה כמו שאמרתי לך. כן. כרגע, אני לא יודע, אומרים בהמשך שהוא יתפתח ונהיה טוב, ולא יודע, אבל כרגע, אני חושב שהוא דמות סופר מיד. הוא פשוט לא עושה כלום, הוא כאילו בכיין, כל דבר הוא בוכה. זה מאוד מעצבן שהוא כל הזמן בוכה. Okay. כמו שאסטה כל הזמן צועק, הוא כל הזמן בוכה. לא יודע, הוא לא מצליח, הוא תמיד נשען על הגב של אולמייט. לא יודע, אני לא רואה ממנו כלום, באמת שאני לא רואה ממנו כלום. יכול להיות שמשתפר בהמשך, לא יודע, אבל כרגע אני חושב שהוא מיד. אוקיי, okay. אז אני הייתי שם אותו ב-Very Nice, אז נשים אותו באמצע. כן, מה, נעשה ממוצע בינינו. לא, כי פשוט באמת אני לא סבל אותו. אתה רוצה, אתה יכול לשים וטו, אם אתה רוצה. לא, אני לא אתעקש עליו, לא שווה את זה. סבבה. אז הדמויות הברות הם כאילו סוג של, שמתי אותם כזה ביחד, קגויה ושירוגנה מקגויה סמה. כן, אני חושב ששתיים הפרוטגוניסטים, לראות שלמנגה קוראים קגויה סמה. איך אתה יכול אבל לדרג את שניהם באותו... כן, הייתי אומר, הם באותו רמה, הם מאוד דומים, כאילו, הם מאוד... הם משלימים אחד את השנים. כאילו, את שתיים אתה אוהב באותו רמה. כן, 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 כן. אבל בדרכים שונות, כי יש ביניהם הבדלים. כן, לא יודע כמה אני יכול לחפור על זה, זה פשוט אנימה שאני ממש אוהב, מאוד מצחיקה אותי. איך אתה חושב שזה אמור להיות? Very nice, כזה הייתי אומר. נגיד פה, כזה. אבל אני חושב שאבל, כאילו, לפי מה שאני שומע מאנשים, אני רק, כאילו, כנראה אעלה את זה בהמשך. אתה לא ראית את הכל עדיין? ראיתי את מה שיצא, באנימה שיצא, אני קורא את המנגה, אבל עם האנימה, אני אוהב להתקדם עם האנימה. אהה. כי אני מאוד אוהב את השחקני הקול ומה שהם עושים. יש לנו פה איזה כלב? כלב ים, מי שלא צפה בעוד טקסי, הייתה בעונה קודמת. אנימה סופר מפתיעה, מאוד מיוחדת על כזה סוג של בעלי חיים, בעיר רגילה, הכל רגיל, בעלי חיים רק. והוא כזה נהג מונית, ואז נכנסים אליו אנשים מסוימים, ואז כזה... רגע, מה, סדרה על בעלי חיים? כן, אפשר להגיד, כן. וואלה. אז הוא כלב ים, והוא כאילו נהג מונית, ואז כזה אנשים נכנסים, יוצאים מהמונית שלו, והוא כזה מתעניין בחיים שלהם, אבל בצורה הכי אדישה שיש בעולם, באמת דמות אדישה, כזה מדבר, כאילו גם השחקן קול שלו מושלם, הוא כזה מדבר איתי, והוא כאילו מדבר בצורה לא מתעניינת, הוא כזה סוג של, מה אתה אומר, מה... ואז כזה אנשים מדברים איתו, ואז כאילו הם אומרים משהו, ואז הוא מתחיל להתעניין, ואז כזה אם זה משהו מסתורי, או הוא כזה סתם מתחיל להתווכח איתם דברים כאלה, ואז מתחיל להיות כזה, זה נהיה סוג של פשע כזה, כי דברים מתחילים להסתבך, והוא נקלע לסיטואציה שכאילו סוג של הכניסו אותו, בשביל ירצה, וזה נהיה באמת סופר מעניין, בין האנימות הטובות שראיתי בשנים האחרונות, זה באמת עונה אחת וגמרנו, סיפור סגור, יפה, והוא באמת דמות כל כך מיוחדת, אני לא חושב שאפשר להחליף אותה. קשה להסביר אותו, באמת הדמות הכי אדישה, אבל לא אדישה גם כאילו באותו הזמן, לא יודע. אני לגמרי שם אותו בגוטיר. האמת מעניין, אני מעל בעלי חיים. כן, ושונה לגמרי מביסטארס. כאילו בהתחלה אני אמרתי, מה עוד פעם יש את ביסטארס, מה אני צריך את זה עוד פעם עכשיו? אבל שונה לגמרי, לא דומה בכלל. עכשיו יש לנו מחברת המוות את יגמי לייט. יגמי לייט זה בחור כמובן בבית ספר שפתאום מקבל משום מקום מחברת שכל מי שהוא רושם אנשים בה מת. והוא מתחיל לאט לאט שהוא רושם אנשים רעים, פושעים וזה, הוא כאילו הגיבור, ואז בהמשך כבר הוא מתחיל להשתגע עם זה. מה אני חושב על הדמות שלו? הוא דמות מאוד טובה האמת, הוא מקבל שינוי ממש טוב, והוא כאילו, השינוי שלו די פתאומי כזה, שהוא פתאום נהיה משוגע לכל הראש, והיה סיפור מאוד מעניין בינו לבין אל, שכל אחד מנסה להפיל את השני. יכול להגיד על הדמות שלו שהוא very nice, לפי דעתי, הוא לא יותר מדי, אבל הוא באמצע כזה. אני חושב שהוא תמיד היה ככה, פשוט לא היה את האמצעי כדי... פשוט לא יראה את זה, אתה אומר?
הוא לא ידע וגם לא היה לו גם את הסיבה, כאילו היה סוג של מאוד משועמם אני חושב. אני חושב שכאילו יגה מלייט, כל בן אדם יכול להיות כזה. במקרה הוא יקבל מחברת כמוהו, גם כל בן אדם ינצל את זה. כאילו, אולי זה ברצון, אבל לא באמצעים כאילו, מבחינת כאילו היכולות שלו. הוא מאוד מניפולטיבי, מאוד חכם, מאוד כאילו יעשה הכל כדי להשיג את מה שהוא רוצה. כן, הוא מאוד חכם. אני חושב שהוא בין הדמות הכי מיוחדות שיש. ואני חושב שהוא גם מוביל הרבה טרנדים, כאילו, שבאו אחריו כזה. אני לא חושב ככה, האמת. אוקיי. אתה רוצה להשתמש בבטו? אני מתלבט בין גוטיר לטופ טיר. אני באמת חושב שהוא בין הדמות הכי איקוניות שיש. לדעתי הוא לא, הוא ממש לא טופ טיר. אוקיי. אני מתלבט, אתה יודע מה, בוא, ככה, ככה, מה אתה אומר? לא, לא, מסכים. אם אתה לא מסכים עם זה, אני שם בטו ושם אותו בגוטיר. לא, לא מסכים שיהיה שם, אני לא אוהב אותו בכלל. אז גוטיר, בטו. זהו. זה מה שאתה בבטו? כן. כל אלה רק שלי, אז טוב, אולי נגיע לחלק שלך. חכה עוד מעט נגיע לחלק שלי, אל תדאג. אין בעיה, אין בעיה. אז הדמות הבאה הוא ספייק מקאבוי ביבופ, שהאמת, אף פעם לא הצלחתי לסיים איכשהו, כאילו, לא בגלל שלא אהבתי. אני תמיד איכשהו נתקע ולא יודע למה עובר למשהו אחר. קשה לי לדרג אותו, אני חושב שהוא דמות טובה, אבל מאוד איקונית. אני הולך לסכם אותו במשפט אחד, אם היה פה קטגוריה, אחלה. זהו. אז נייס, אתה אומר. כן. אוקיי. פה ככה? יותר מ... כן. כאילו, בסדר, הוא... הכל פשוט, הוא דמות ראשית טובה, זהו. כן, אני זורם איתך. אוקיי, עכשיו הגענו לחלק המעניין. יאללה, כל הג'וג'וים השונים. הבאנו ג'וג'ו מכל פארט. אז נתחיל עם בפארט הראשון, ג'ונתן ג'וסטר. כן, אכן. אז כן, ג'ונתן ג'וסטר, אני חושב שהוא דמות טובה דווקא, ולמרות של הפארט הזה הוא כל כך underrated שהרבה אנשים לא אוהבים אותו גם, אני חושב שהוא פארט טוב, רק קצר, זה הכל. וג'ונתן האמת הוא דמות ממש טובה, הוא יותר אצילי כזה, הוא ישר עומד על כל מה שהוא עושה, היריבות שלו עם דיו ממש טובה, אני חושב שהוא דמות מצוינת, כתובה מצוינת, אבל פה זה מסתיים, כאילו, אין בו משהו יוצא דופן. כאילו, פשוט דמות אצילית. אני עדיין חושב שהוא טוב אבל, כי גם אהבתי אותו, ואני חושב שהוא סבבה גם, אז אני חושב שהוא בנייס. כאילו, עדיין אני לא חושב שמגיע לו יותר מזה. בין נייס לברי נייס. מה אתה חושב? אני מתלבט בין נייס למיד, אם נגיד את האמת, אני... מיד? הפארט הוא סבבה, הוא מאוד איתי, כאילו, אני כמעט עזבתי אחרי כמה פרקים, אבל המשכתי כי... אני לא חושב שהוא איתי בכלל, כאילו... פשוט הפארט הזה הוא יותר רציני מכל הפארטים, אני יכול להגיד. כאילו, פחות כל המימים וכל זה, זה יותר פשוט עלילה. זה מה שבנה את כל הלילה לכל הפארטים. כן, האמת אני צפיתי בג'וג'ו כמעט בלי לדעת שום דבר על זה, לא היה כזה אכפת לי. רק אמרתי, אוקיי בוא ננסה, זה נראה מעניין. לא יודע, הפרקים הראשונים היו משעממים לי. אבל אחרי זה כן אהבתי את זה, אחרי שהם יוצאים כזה, ומתחילים, אתה יודע, לחפש את דיו וכל זה, כן יותר אהבתי. אז אני סבבה, פה, איך שאתה חושב. נייס. סבבה. יותר גבוה מכולם אבל. אוקיי. סבבה. אוקיי, הדמות הבאה מהפארט השני. ג'וסף, או בעברית יוסף. כן, יוסף. ג'וסף, כולכם יודעים שהוא דמות פשוט מדהימה. רגע, זה יונתן, למה אמרנו ג'ונתן? זה יונתן, כן, יונתן. יוסף, דמות פשוט מדהימה, דמות כיפית פשוט, מתארים אותו במילה אחת, כיפית. כל דבר שהוא עושה פשוט כיף לראות אותו עושה את זה, הוא גם הקטע הזה שהוא מלא יריבים מה שהם עושים, אתה תעשה את זה עכשיו, ואז כזה נני, תבין, זה פשוט מדהים, הוא דמות כיפית. שכיף לראות אותה על המסך, גם שהוא זקן אגב, גם היה כיף לראות אותה על המסך. אני חושב לגמרי שיוסף הוא בגוטיר, אפילו במקום הראשון בגוטיר, אבל זה עכשיו צריך לחלוק איתך על זה. אוקיי, אני גם, הוא הג'וג'ו האהוב עליי, גם פארט 2 הוא האהוב עליי, כיף לראות אותו כזה פותר את כל הבעיות שיש שם, לראות איך הוא יצליח, מה הוא יעשה וכל הדברים האלה. כאילו, הוא דמות שלא צריכה סיפורי עבר או כל מיני דברים שירחמו עליהם בשביל שהוא יהיה טוב. כן. הוא פשוט שכיף לראות אותו על המסך, פשוט כיף. כן, כל פעם שרואים אותו. הוא גם מתחיל בתור הבן אדם לא הכי טוב, הוא לא כזה... כאילו לא לב מזהב וכל שטויות האלה, כמו נגיד ג'ונתן. אני לא מסכים עם הגוטיר, הייתי אומר טופ טיר. גוטיר. Very nice, טופ טיר. עזוב, אני משתמש בווטו, גוטיר. שים אותו בגוטיר. אז פה ככה. הראשון. אוי, העכבר לא עובד לי פתאום, הוא לא זז. סבא, זורם איתך, זורם איתך, יאללה. יש לי וטו. סבבה. ג'וטרו קוז'ו. אוקיי, אז הוא בפארט השלישי, הייתי אומר שהוא כזה סוג של הדור הבא, כאילו ג'ונתן
ג'וסף מרגישים כאילו באותו ערה כזה, ואז כאילו... כן, כי היה אמון, ופתאום הסתנדים. כן, וכן, בדיוק גם הפאור סיסטם וכל זה התחלף. אגב, אמון הרבה יותר טוב. אמון הכי טוב. האמת, אני מסכים עם זה. בכל מקרה, אני כן אוהב לג'וטורו בתור דמות, לא חושב שהוא הכי מרשים, הכי זה, אבל אני חושב שהוא דמות טובה, הייתי אומר כזה. אני האמת גם חושב עליו שהוא דמות מצוינת. כזה ככה, הייתי אומר. לא, לא very nice, נראה לי הוא... אני חושב שהוא לפחות טופ טיר, לפחות. אוקיי. כי הוא באמת דמות שגם כיף לראות אותו על המסך. כמו ג'ונתן. הוא לא, אמנם לא מצחיק כמו ג'ונתן וכל זה, אבל הוא עדיין דמות שכיף לראות אותה, הוא רציני וקר ועושה מה שצריך, מתי שצריך. אבל מה שהצחיק אותי, נכון, בקטע בסוף, שפתאום הוא השתמש בקטע, בכוח מול דיו שיש להם, אתה יודע מה קרה שם, אני לא רוצה להגיד ספוילרים, אנשים שלא ראו. כן. למה הוא החליט להשתמש בזה דווקא עכשיו? היה לו כל כך הרבה הזדמנויות, כל הפארט הזה. אוקיי. אבל לדעתי עוד מצוינת. כן, אז איפה אתה רוצה לשים? טופ טיר, אני לא יודע, זה הדמויות שלך, אתה, זה הבעיה. פה. אני לא יכול להגיד שהן יותר טובות מהדמויות שאתה דירקטור. אתה עושה, אין לי בעיה לעלות, כאילו, יאללה, תעלה. יאללה, הנה, שיהיה.